זה לא מקרה שאנחנו פה במכון ויצמן למדע. האירוע מתקיים פה בהזמנת בית ויצמן, שרצה להוקיר את פועלה של הגברת ורה ויצמן, אשת הנשיא הראשון. היא הקימה את אילן רחובות ופתחה את ביתה הפרטי ואת בריכת השחייה שלידו כמקום לקייטנה הראשונה שהיא עשתה ברחובות. נמצאים פה חניכים של אילן, שאחד מהם הוא יושב ראש הסניף, השני הוא חבר הנהלת אילן, ונמצאים חניכים נוספים שהם כולם זכו ליהנות מהאירוח הפרטי בבית, בקייטנה שאורגנה להם ליד בריכת השחייה. אילן הוקם לפני למעלה מ-60 שנה, ואנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מכניסים פנימה חבר'ה נוספים שאכפת להם, שרוצים לתת, מה המקורות שלנו לבוא ולגרום לאנשים לבוא ולהתנדב ולתת מעצמם. זה לא דבר כל כך קל. אני אחוז התרגשות, ובהחלט לכבוד לי לקחת חלק באספה הכללית של אילן. ארגון שמוכיח כבר שנים רבות, עשרות שנים, עד כמה תרומתו היא קריטית ועד כמה אפשר לומר לפעמים אפילו קיומית לאוכלוסיית הנכים בישראל ולרווחת משפחותיהם. הייתה לי גם הזכות להיות חלק ממועצת הבעלים שלכם, ומה שהספקתי לחוות ולראות בפעילות של הארגון הוא בהחלט מדהים, גם בהיקפים וכמובן גם בתכנים. וכאן אין לי בכלל ספק שנמצאים האנשים, הנשים והגברים שדואגים יום יום ברוח ערכי הערבות וההתנדבות, האחריות האזרחית, להניע ולקדם את מה שצריך בהחלט לומר ללא מרכאות את גלגלי חברת המופת. אחד האתגרים המרכזיים שכנראה תמיד יעמוד לנגד עיני העמותה היא הצורך להבטיח עצמאות מרבית לנכים תוך מאמץ אמיתי, המאמץ כן, רגיש, לשלבם בכל תחומי החיים, בתעסוקה ובכל מגזרי החברה הישראלית המגוונת. השנה אתם בחרתם לשים את הדגש על נושא קידום והנגשת ההשכלה הגבוהה לאנשים עם מוגבלויות פיזיות, ואני חושב שדווקא בחירה בנושא שכזה, שאינו קיומי, אלא בעיקר חברתי בבסיסו, מראה כיצד אפשר לשלב את הנכים באוכלוסייה הכללית. ואני מאמין שבשילוב נכון של פעילות העמותה, בשילוב נכון של פעילות אילן, יחד עם רתימת כלל משרדי הממשלה, נוכל להעלות את המודעות הציבורית מחד, ומאידך, יחד עם רתימת כלל משרדי הממשלה, נוכל להעלות את המודעות הציבורית מחד, ומאידך לתת בידי נכים התעסוקתי, החברתי והכלכלי. אני יכול להבטיח לכם שכחבר הממשלה וכמי שמודע לבעיות, לאתגרים, לקשיים, אני אהיה לכם פה, כתף, עד כמה שניתן. אם רק בחייכים, מי לא איתן?
הקטנות של אילן שלנו פה ברחובות. כל המחזורים זה עשרות ומאות ילדים שעברו פה פעילות של קייטנה פה בבריכה הזאת. זה הבריכה שבה השתתפו כל חברי הקייטנה. כל יום הייתה לנו פעילות של איזה חצי שעה, ופה רכשנו המון המון מיומנות לשחייה. לא היינו צריכים שמישהו ילמד אותנו לשחות באמת. ופה יצאתי שחיין פרפר וחזה וגב, מה שאתה לא רוצה. זה דבר מדהים, אני עושה לי צמרמורת שאני רואה את התמונה הזאת של הבריכה. זה חוויות מיוחדות. הקייטנה אותה יזמה, ניהלה, הפיקה, גייסה כספים ורתמה מתנדבים לטובת הילדים נכי הפוליו ורווחתם בחופשת הקיץ. באותה קייטנה, ורה השכיחה מאיתנו את בתי החולים, הטיפולים, הכאבים, הבדידות החברתית שבאה בעקבות כל אלה. כל החוויה הזו היא עד היום רצף של זיכרונות נעימים, שמחה, צהלות ילדים, חיוך שלא מש מפנינו. נחשפנו לפעילויות מהנות ויצירתיות, לחיי חברת תוססים, ואפילו לאוכל וממתקים שלא תמיד היו מנת חלקנו ביום יום השוטף. אני פעיל ציבור 30 שנה, אספות, עניינים, אבל היום זה משהו מיוחד. כולכם מתנדבים פה, אתם לא מבינים מה זה עושה לילדים. אני כילד שראיתי אתכם, אלה שהתנדבו לפני 50 שנה בקייטנות, אני כל כך התרשמתי מהם שידעתי שיום אחד אני אבוא לתת. אז ההשפעה שלכם על הילדים, כמה שאתם מקבלים מהם חיוך וסיפוק, הכל, אבל זה משפיע על חיים שלמים של אנשים. לעלות לדוכן לברך את אילן, זה הדבר הכי פשוט שבעולם. אני לא יודע איך מדינת ישראל יכולה הייתה להתקיים בלי כל הגופים, העמותות, שתורמים וממלאים את החלל הזה שקיים בכל מיני תחומים חברתיים וציבוריים. שאילן הוא אחת הפנינות בכתר הזה, ואתם, אנשי הארגון הנפלא הזה, שעושה ממש מלאכת קודש, אתם מפיחים רוח חיים ומעלים חיוך על שפתותיהם ועל פניהם. אז אני מברך את כל אלה שמנהלים את העמותה ועוסקים במלאכת הקודש הזאת. כל הכבוד לכם, תמשיכו בזה. ומה אני אגיד לכם, אני מאחל לעצמנו שלא תהיה לכם הרבה עבודה. תודה רבה. תודה רבה. למרות שאיך אומרים, מעצבנים אותי בעבודה, את המנוחה אני מוצא פה. את האתגרים אני מוצא פה. את האנשים היפים אני מוצא פה, ואת החניכים אני מוצא פה, ועם הדבר הזה, אחרי שנחתי פה, אני הולך חזרה להתעצבן עוד פעם כדי לבוא לכאן עוד פעם. וזה המקור לגאווה שלנו ובאמת הקדימה שלנו הלאה והלאה והלאה, ואנחנו מצליחים ואנחנו נמשיך לעשות. אני מתאר לעצמי שאתם פוגשים חניכים ואתם מנסים ללמד אותם דברים, לא תמיד הם מבינים את המשמעות. והמשמעות הכי גדולה פה זה לקבל את החופש. להיות עצמאי ולהיות שם. ולהיות אחראי לעצמך ולחיים של עצמך. ולנהל אותם לבד. אתם, שפוגשים את האנשים, צריכים להבהיר להם שלהם יש את הכוח והם צריכים לכוון כמה שיותר גבוה. יד ביד, אם רק תיתן לי יד. יד ביד, אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן לי יד.